מה קורה, אני קים, ותודה שחזרתם לסרטון שלי. אז בסרטון שלהם אני הולכת להראות לכם את המוצרים שאני ממליצה להם, ואת המוצרים שאני פחות ממליצה להם, כי הם יחזבו אותי. אני רוצה להדגיש רק שכן, חלק מהמוצרים אני קיבלתי, אבל זה לא ישנה את הדעה שלי כלפיהם. אם אני אהבתי, אני אגיד שאהבתי, אם אני לא אהבתי, אני לא אגיד שאהבתי. אם אתם בוחרים להאמין לי, אני נורא אשמח, כי הדברים שאני אומר פה, אני באמת אומרת מהלב. אם אתם בוחרים לא להאמין לי, זו בחירה שלכם, אני לא מכריחה פה אף אחד לקנות אף מוצר, אני פשוט מראה לכם מה אני אוהבת. אז אני אתחיל במומלצים ואני אעבור פשוט חברה-חברה. אז החברה הראשונה שאני רוצה להמליץ עליה זה אופרה. זו חברה שהאמת לא ממש הכרתי אותה לפני שהיה לי את הערוץ ביוטיוב, ואין דבר שאני יותר שמחה זה שיצא לי להכיר את החברה הזאת, כי זה באמת חברה שעוד לא נתקלתי במוצר שיחזב אותי בה. אבל יש שלושה מוצרים שאני הולכת להראות לכם שהם לא רק שלא יחזבו אותי, אלא הם באמת מוצרים שאני מרגישה שאני פשוט מאוהבת בהם. אז דבר ראשון שאני רוצה להראות לכם זה האייליינר הזה של אופרה. הוא בצבע שחור, אני... בעצם מה שקרה לי עם המוצר הזה, שמעתי עליו כל כך הרבה דברים טובים ופשוט שלחתי להם הודעה ואמרתי להם, תקשיבו, אני חייבת לנסות את המוצר הזה. זה לא מוצר שהם בחרו לשלוח לי, זה מוצר שאני ביקשתי כי באמת עניין אותי. ווואו, הוא פשוט עלה על כל הציפיות. אני חושבת שהוא שחור, משחור, פחם. מה שאני רואה אוהבת בו שהוא נורא עמיד, הוא נורא נוח. אני, קודם כל נוחות, אני, לי אישית הכי נוח להשתמש באייליינר ג'ל, ואני באמת מרגישה שהוא נוח. הוא לא מאוד ג'לי כזה, הוא קצת יותר נוזלי, אני מקווה שאתם מצליחים להבין, אבל מה שבאמת באמת גרם לי להחליט ש... וואלה, זה מוצר ששווה התייחסות. מה שקרה שלפני כמה זמן עשיתי את הגבות שלי, יש על זה ולוג בערוץ ולוגים שלי, שמי שלא מכיר, והייתי עם האיילנר הזה, וכן, ירדו לי מלא דמעות, ובתחילה כאילו, מי שעשתה לי את הגבות, היא אמרה לי, תתכונני, שלא יהיה לך יותר איילנר שתסיימי. והאיילנר נשאר פשוט מושלם, כמו ששמתי אותו בדיוק, הוא לא זז מילימטר ובכיתי המון. אז באמת אני ממליצה עליו. שכחתי להגיד אבל כל הדברים שאני ממליצה עליהם, אני אשאיר קישורים או שמות שלהם למטה בתיבת מידע, כדי שאם תרצו לרכוש יהיה לכם קישור. אתם מאכזבים, זה נראה לי פשוט מיותר לשים להם קישור כי הם מאכזבים. הדבר הבא של אופרה שאני מאוד רוצה להמליץ זה הקרם פנים הזה. זה קרם פנים עם SPF אם אני לא טועה וויטמין C. הוא קרם פנים שקיבלתי אותו בהשקה של אופרה שהייתה לפני, אם אני לא טועה, חודשיים. ואני מרגישה שהוא באמת עושה לי טוב לפנים, הוא לא מוציא לי חצ'קונים, הוא לא עושה לי פנים שומניות מדי ולא יבשות מדי, אני באמת מרגישה שהוא עושה את העבודה שלו טוב, בלי יותר מדי כאילו להסתבך. והדבר האחרון של אופרה שאני באמת כאילו... זה מוצר יקר, אבל באמת אני מרגישה שהוא שווה כל שקל, זה הפלטה הזאת של אופרה. זו פלטה של 12... סמקים, ברונזרים, פודרות, אפילו יש פה סומק אחד שאני שמה אותו כשימר לפעמים. באמת, יש פה מלא מלא צבעים ומעממים, ואני כמעט משתמשת רק בו בשביל, כאילו, בשביל האיפור פנים שלי. ומה שאני מאוד אוהבת בו זה שגם מגנטי, אז כאילו, אפשר להוציא נגיד את הצללית אם רוצים לקחת את זה לאנשהו. נגיד אם נוסעים לאנשהו ורוצים להביא רק איזה סומק אחד או משהו, אז אפשר פשוט להוציא את זה כאילו... מפה לשים באיזה קופסה או משהו, וזה מאוד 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 נוח. החברה הבאה שאני רוצה להראות לכם, גם שלושה מוצרים של החברה הזו, זו חברה שקוראים לה ספרינג. הדבר הראשון שאני רוצה להמליץ לכם מהחברה הזו, זה הבושם הזה. אני אגיד לכם רק את החיסרון היחיד שלו, שלא רשום פה את השם, לא רשום פה פרטים על הבושם עצמו, רק על האריזה רשום, אז כאילו אין לי מושג מה השם שלו, אבל יש לו ריח מקסים, יש לו ריח, אני ממש אוהבת, הוא לא מתוק מדי, הוא לא חמוץ מדי, הוא לא מר, כאילו הוא בדיוק... הוא בדיוק בשילוב הנכון של ריחות, והוא נשאר להרבה מאוד זמן. זה מדהים איך בושם יכול להישאר להרבה זמן כשבאמת רוצים לתת לו את האפשרות הזו. אז זה באמת מה שאני הכי רוצה להמליץ על הבושם הזה. ריחות זה דבר נורא אינדיבידואלי, אבל הבושם הזה פשוט נשאר המון המון זמן. עם ריח כאילו... אפשר להריח אותו להמון המון זמן. והדבר האחרון שדווקא כל... לא, אני כן יכולה להגיד לכם את השם, זה הנר הזה. מי שלא יודע, אני חולת נרות. יש לי בחדר הרבה נרות, וקיבלתי את הנר הזה של ספרינג בריח רויאל מגנוליגה. ויש לו ריח, כאילו באמת, הוא מחובה, ויש לו ריח נעים, וכשהוא דלוק יש לו ריח פשוט כאילו... אני פשוט מדליקה רק נר אחד בכל, כאילו, החדר שלי, וזה נותן לי הרבה הרבה, כאילו... איך אני אסביר? זה כאילו, כל החדר שלי יריח כמו הנר אם אני מדליקה אותו,
וגם כאילו לפעמים לא, לפעמים אני סתם כזה, אני עוברת ליד השידה שזה נמצא ואני כולי כזה מריחים את זה. זה ממש ממש כיף שיש נורות כאלה שכאילו אפשר באמת להריח את זה, וזה מדהים עיניי, אני ממש ממש אוהבת אותו. הדבר הבא שאני רוצה להמליץ לכם זה המסקרה הזו של רבלון, קוראים לה Ultimate All in One. יש לרבלון כזה סדרה שיצא להם שלושה מסקרות, הירוקה, ברודה והאדומה, ובעצם ניסיתי את שלושתם כשהייתי בביוטי סיטי והחלטתי לבחור את זו, ואני ממש ממש, אני חושבת שכרגע זו המסקרה שאני הכי הכי אוהבת, כי היא באמת, היא נותנת ווליום, האמת שכרגע היא לא איתי, כאילו לא שמתי אותה, ובאמת אני חייבת להגיד שזה מסקרה שהיא, אם יש לך ריסים קטנות ואת מתבאסת מזה, זה יעזור לך פחות להתבאס מזה. זה לא מסקרת הקסמים, אני עדיין מחכה למסקרת הקסמים שתעשה לי ריסים של וואו, אבל בינתיים היא הכי טובה שיצא לי להתנסות בה באמת. הדבר הבא שאני רוצה להמליץ להם זה באמת משהו שאני ממליצה שכאילו הכנסתי את זה ברגע האחרון, וזה הספרי הזה, זה ספרי של עמיקה שקוראים לו The Wizard, הקוסם ספרי רב שימושי לשיער. זה ספרי שבאמת המטרה שלו זה להתיר קשרים. האמת שכאילו אחותי קיבלה את זה ובגלל זה גם הכנסתי את זה יחסית נורא מהר, כי זה הולך לטוס עם אחותי חזרה לארצות הברית. אבל באמת כאילו אני ניסיתי להשתמש בזה, השיער שלי לפעמים הוא נורא נקשר, והשיער של אחותי בכלל הרבה הרבה קשרים, ובאמת הוא באמת עוזר. אני באמת חושבת שהשם שלו The Wizard הוא באמת באמת נכון, כי זה באמת באמת עוזר לשיער שהוא נקשר, ובאמת הרגשתי שזה עשה משהו לשיער שלי, וכבר יצא לי להתנסות במוצרים שמתירי קשרים בעבר, וזה באמת היה הכי טוב ביניהם. אז אם יש לכם כאילו קשרים בשיער עם באמת המוצר שאני הכי הכי ממליצה עליו, זה באמת כאילו בלב שלם אני יכולה להגיד שזה המוצר הכי טוב לקשרים שניסיתי בחיים שלי. הדבר הבא שאני רוצה להמליץ לכם זה בעצם שני דברים, וזה בעצם הקיילי ליפ קיט. כן, גם אני נפלתי לא יודעת איך לקרוא לזה, והחלטתי לקנות את הליפסטיק שלה. החלטתי לקנות רק אחד בינתיים כי אני עוד לא לגמרי מכירה, וקניתי בצבע פוזי קיי. האמת שקניתי את הצבע פוזי קיי כי זה היה האחרון שהיה נשאר במלאי, ונורא רציתי להתנסות והייתי פשוט מופתעת מכמה זה, הצבע הזה יפה. הוא עליי, קודם כל, זה באמת הצבע to go שלי כשאני הולכת לצבא, כשאני הולכת ליום יום, גם כאילו עכשיו אני מאופרת כי יצאתי וחזרתי והחלטתי לצלם לכם סרטון, וזה מה ששמתי, ואני שמתי את הליפסטיק הזה בשעה 11, אני חושבת בבוקר. אני עכשיו כאילו שמתי קצת כי אני תמיד אוהבת לחדש, אבל לא באמת היה צורך לחדש, אולי זה לא היה כזה חכם לחדש כי אז לא הייתם רואים את האפקט שלו, אבל הוא באמת עמיד, ולי יש שפתיים שכלום לא עמיד עליי, באמת, כאילו האדמים שהם נחשבים להכי עמידים לא עמידים עליי, וזה תמיד נורא תסכל אותי, ופתאום יש לי את האודם הזה. וזבו איזה שהצבע הוא באמת מהמם והוא יכול כאילו לשמש לי להכל, ואין, אני חושבת שזו הייתה הקנייה הכי נכונה שלי. ואם אתם מתלבטים אם להזמין או לא להזמין, בעיניי תזמינו. אני חושבת שהמחיר הוא לא מאוד מאוד יקר, כאילו אם תשימו את זה כאילו בהשוואה של חברות אחרות, תיקחו נגיד רק את השפתון שעולה $17 לבד, 17 כפול 4, זה יוצא 68 שקל ליפסטיק. תוסיפו את המשלוח, אני לא יודעת, אני לא הזמנתי לארץ, אבל הבנתי שהמשלוח הוא $15 לארץ, אז סבבה, עוד 60 שקלים, זה יוצא לכם 128 שקל לליפסטיק. אם אני לא טועה, הליפסטיק של איל מקיאז' עולה 120 שקל. בקיצור, אני ממש ממש ממליצה על זה. והדבר האחרון שאני רוצה להמליץ בסרטון הזה, זו מסכה של ג'ול, ואני רוצה להגיד לכם משהו על המסכה הזו, הרבה הרבה יוטיוברים ממליצים על זה, ויכול להיות שזה נראה כאילו ממליצים על זה כי נתנו לנו את זה, אבל לא, זו באמת אחת המסכות הכי טובות, אם לא שהשתמשתי בחיים שלי. באמת, כשאני השתמשתי במסכה הזאת, הרגשתי שהשיער שלי הוא משי. השיער שלי הוא באמת, אני מנסה לתת לו את הכל בשביל שיהיה הכי טוב, ואני מרגישה שהמסכה הזאת היא באמת, זה, אני לא מבטרת, כאילו, אני לא יודע אפילו איך להסביר את זה. זה באמת מסכה מדהימה.
אני שמחה שיצא לי להתנסות במסכה הזו. אני חושבת שזו פעם שלישית או רביעית שאני משתמשת במסכה הזאת. אני באמת באמת מאוהבת בה. גם יצא לי להמליץ עליה כבר בסרטון קודם שלי, ואני לא מסוג האנשים שימליץ על משהו ועוד פעמיים אם לא הייתי מכורה לדבר הזה. בקיצור, המסכה הזאת היא באמת, היא נהדרת. יש לזה ריח די פשוט, לא ריח שמתאמץ יותר מדי, ואני אישית מאוד אוהבת את זה. כאילו, זה גם ריח שנשאר על השיער, אני מרגישה שבאמת הוא פשוט המסכה המושלמת לשיער, לפחות בשבילי. והשיער שלי כן צריך מסכה שהיא איזה אקסטרה, כי הוא עבר די הרבה, הוא עבר בייביליסים, החלקות פחות, אבל הוא עבר הרבה צביעות. ועכשיו אני רוצה לעבור לשני מאכזבים שלי. האמת שהיה לי עוד, אבל האמת שהם פשוט נזרקו לפח, כי לא חשבתי שאני אעשה סרטון כזה, כי אני לא חושבת, אני לא בן אדם שחושב קדימה יותר מדי. ובמקרה יצא לי שאישרו לי שני מוצרים שברגע שקניתי אותם אמרתי, הם כל כך מזעזעים שהם פשוט עוברים למאכזבים. אז דבר ראשון שהוא חצי מאכזב, הוא כאילו מאכזב. זה לא מאכזב כי לא היה לי יותר מדי ציפיות, הוא פשוט מוצר בעיניי, סליחה, גרוע, וזה הליקוד ליפסטיק של אסן. קודם כל, הוא לא ליקוד ליפסטיק. אם כבר, זה ליפ גלוס, ואני שונאת ליפ גלוס. ואם זה היה מוחזר, זה היה נחשב כליפ גלוס, עוד הייתי יכולה להעביר את זה. בואו נתחיל. קודם כל זה נראה ככה, האמת שזה נראה די איכותי, אבל בשנייה שמוציאים את החומר זה כזה נדבק, שזה דבר ראשון שקורה לי כשאני קונה ליפ גלוס. זה פשוט נדבק לאריזה כי זה דביק, אז המוצר הזה הוא מאוד מאוד דביק. דבר שני, אני אנסה לעשות לכם סוואץ'. כששמים את זה על היד, אז כאילו שוב, זה דביק, זה מגעיל, זה נורא נורא גלוסי, אז אני לא יודעת כאילו, יכול להיות שהיה לה איזושהי טעות. זה לא באמת ליפסטיק, אלא ליפ גלוס, ואם זה ליפ גלוס, אז לא רוצה את המוצר הזה, אני לא אוהבת כאילו ליפ גלוסים. אני לא חושבת שאתם תוכלו לראות, אבל אני אסביר לכם. הוא לא, אין לו צבע, אין לו יותר מדי פיגמנט, הוא דביק, הוא עדיין, כל הזמן הזה שאני מדברת, הוא עדיין גלוסי, הוא מגעיל, הוא כאילו יש לזה איכות מאוד מאוד ירודה. אני לא יודעת, אני לא מצפה בדרך כלל מאסנס שיהיה להם את האיכות הכי מטורפת בעולם, אבל אני כן מאוד אוהבת את אסנס. אסנס זה חברה שהיא כן די איכותית יחסית לחברות דרגסטור, כאילו אני לא חושב שאפשר לשוות אותה ללוריאל. אבל הדבר השני שאני מאוד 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 התאכזבתי זה המגוונים האלו. זה מגוונים לשיזוף עצמי של לייף. אני אוהבת את הלובן שלי, אני יודעת שהמון המון אנשים שונאים את זה. כבר קיבלתי לא מעט תגובות שנאה על כמה שאני צריכה להשתזף. אז דבר ראשון, אני לא צריכה להשתזף. פשוט רציתי לעשות לכם סרטון. לפני כמה זמן עשיתי לכם סרטון שמצד אחד הייתי שרופה ואז מצד שני הייתי שזופה. חשבתי שדווקא השיזוף יהיה לי הרבה יותר קל ליצור לעצמי, עד שזה יתגלה כ-no-no, כי השריפה היה לי מאוד מאוד קל לעשות. ואז קניתי את המוצרים האלה בציפייה של אני פשוט אמרח את זה על הגוף שלי ואני אהיה שזופה. אז לא, המגוונים האלה אני פשוט אפתח לכם ואני אראה לכם. הם נראים ככה, פשוט מגוון, פותחים את זה, ואתם מצפים שאנחנו נראה מגוונים בצבע שזוף או משהו. זה מגוונים לבנים לגמרי, יש להם ריח של מגוונים, לא ריח של איזה משהו מיוחד. כמו שאתם רואים זה לבן לגמרי, וכשאני שם את זה על היד זה לא עושה כלום חוץ מלהרטיב לי את היד. עכשיו, אני לא נהנית לדבר על מוצרים ולהגיד, כאילו אני מרגישה שאני עושה איזשהו שיימינג שאני מדברת על מוצרים ככה, בגלל זה אני לא נוהגת לעשות יותר מדי מאכזבים, כי כן אני חושבת שיש לי כוח ולא הייתי רוצה שתחשבו שחברה שלמה היא לא טובה בגלל מוצר אחד. וזה נכון, כי החברה, לייף זה חברה ממש טובה, בעיניי חברה ממש אחלה, אבל המוצר הזה הוא באמת באמת אכזב אותי. אני הגעתי למצב שאני כאילו, אני לא יודעת איפה לקבור את עצמי באותה נקודה, אני קונה מוצר, וזה נורא נורא תסכל אותי שהוא לא, שזה לא מגוון, זה כאילו, זה סתם, זה כלום, זה מגוון לבן, פשוט 10 מגוונים ב-24-70. לא שווה. אז זהו חברים, זה היה כל הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם. אם אהבתם אני כמובן אשמח ללייק שלכם ושתירשמו לערוץ. אם אתם לא יודעים, יש לי סנאפצ'אט ואינסטגרם ואני ממש אשמח אם תהיו חברים שלי גם שם. אני מעלה לשם כל מיני שטויות שקצת יותר קשה לי לעלות לפה, כמו
תמונות וסנאפים וחפירות מאחורי הקלעים. האמת שהסנאפצ'אט זה כאילו כמו הערוץ שלי, רק שאני מעלה שם הרבה יותר חפירות ודברים פשוט סתומים. אז אתם מוזמנים להיות חברים שלי שם, ולמה לא? אני ממש רוצה להדגיש, חלק מהדברים פה הם אמנם קיבלתי אותם בשביל להתנסות, אבל אני לא אמליץ לכם על משהו שאני לא אוהבת, ואם אתם מחליטים לא להאמין לי, זה לגמרי בעיה שלכם. אם אתם מחליטים לא לקנות פה מוצר מסוים רק בגלל שאתם לא מאמינים לי, אז אתם לגמרי מפסידים, כי כל המוצרים פה הם באמת אחלה. ואני שוב רוצה להגיד, גם החברות השניות של המאכזבים, החברות עצמם זה חברות אחלה, זה חברות שאני אוהבת מאוד, פשוט המוצרים הספציפיים האלה לא עשו לי את זה. אז אין לכם סיבה להכין חברה מסוימת בגלל המלצה או דיס המלצה אחת שלי. וזהו, אני אוהבת אתכם הלב וניפגש בסרטון הבא.